אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. יש לנו כבר להתחלה פה שריפה בחלק מהחדרים בתוך הוולט שלנו. אני אחכה פה שהם יחבו את האש. בינתיים אני אספר לכם מה אנחנו הולכים לעשות היום. אז מה שאנחנו נעשה היום, דבר ראשון, אנחנו נעשה משימה, יש לנו משימה ישר על ההתחלה לעשות. והמשימה שיש לנו לעשות, שאני לא יכול כרגע לבדוק אותה בגלל שיש לנו את המצב פה של האש, אז אני אחכה רגע שיחבו את זה. ניתן איזה רגע דקה. אני חושב שכבר הם סוג של השתלטו על האש. אני לא רואה פה עוד אש בשום מקום. עלינו קצת פה במשימה הזאת של לכבות שריפה בחדרים, וזהו, נכון? אז ככה. בואו ניכנס לכאן, נראה איזה משימה יש לנו. המשימה שאנחנו הולכים לעשות היום, קוראים לה Special Brand, זה בעצם משימה שנייה או שלישית. אני חושב שזה משימה שנייה. ואנחנו צריכים... We were parting at the old warehouse, maybe there are clues there. אנחנו צריכים לחפש סוג של... אוקיי, ואלה חוזרים מהמשימה של הגיים שואו. אגב, אני חושב שקודם כל אני אקבל אותם לוולט. אני מקווה שאני יכול להכניס אותם מבחינת המקום והכל, בואו נראה. Special Brand זה מה שאנחנו עושים, אז בואו נעשה קולקט. כן, אני יכול לקבל אותם לוולט, ואני גם אגיד לכם בדיוק איך זה קרה, כי אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בפרק שעבר היה לי בעיית מקום. אז אני רוצה רגע להראות לכם מה עשיתי. עכשיו, פה מבחינת הנשקים, אני פחות או יותר מחקתי את כל הנשקים שלא הייתי צריך, בעצם אני מכרתי אותם. ולא רק זה, גם את כל הנשקים הטובים נתתי לכל האנשים שלי בתוך הוולט. ואם אני לא טועה, עכשיו לכל אחד מהאנשים אצלי בוולט יש נשקים. אולי פספסתי פה אחד או שתיים, אבל מעבר לזה, לכולם יש נשקים. מבחינת הבגדים, גם נתתי למרביתם בגדים, אבל יש לי עדיין הרבה מאוד אקסטרה בגדים. אבל ככה פחות או יותר, כפי שאתם רואים, יש כמעט לכולם בגדים. עכשיו, בואו קודם כל נקפוץ למשימה הזאת ונעשה אותה. Find out if the, if the raiders know what happened to Jake. אז אנחנו צריכים בעצם לראות אם האויבים שלנו יודעים מה קרה לג'ייק, ואני רואה שזה הוולט הזה הוא לא וולט גדול. נראה מה אנחנו נפגוש שם. Hey, I remember you, but I bet you don't remember me. לא, אני לא זוכר אותך. You were on a different planet? Dear alien... מה? היא נראה לי מדברת על שטויות. Did Glenda end up killing a red scorpion? I suppose you came here for your pet. Our pet? באמת איזה pet? מה, ג'ק זה בעצם חיה? זה לא בן אדם? נראה לי. לפחות ככה אני הבנתי את זה. או, מה זה הדבר הזה? למה הוא כל כך ירוק? הוא ירוק בצורה מטורפת. אגב, תראו את הבחור שכזה יורה את האש. מקווה שהוא... הנה, תסתכלו, תראו אותו. אומייגאד. כן, יש להם הרבה קרינה. טוב, תהרגו אותו, הוא נראה לי קצת יותר מדי מסוכן. גם הוריד להם יחסית הרבה חיים. ואל תשכחו שהאנשים האלה... זה אנשים של... שהאג'יליטי שלהם גבוה. זאת אומרת, הם לא צריכים... החיים שלהם לא צריכים לרדת כל כך מהר. זה טיפה מפחיד, אני צריך להיזהר שאנחנו לא נגיע למצב שהם ימותו או משהו כזה. בחוצ'יקים, האש הזה הורג אותי. אגב, אנחנו קיבלנו נשק של 10 עד 12, זה הסנייפר רייפל. ואני שמח שאנחנו מצליחים לאט לאט לקבל נשקים ממש טובים. קיבלנו עוד איזשהו נשק, בואו נראה מה קיבלנו. רסטי לבל אקשן רייפל, שזה 4 דמג', זה לא ממש טוב, אבל אני חושב שאני אתן את זה למישהו מהוולט שלנו אם אני אצטרך.
אני בינתיים לא אמחוק את הנשק הזה, אני אשאיר אותו אצלי. טוב, כאן אין לנו שום דבר, בואו נמשיך הלאה. אני רואה שלאנשים האלה כבר מתחיל להיות לאט לאט נשקים יותר טובים. יש לו את הרסטי לייזר פיסטול, והוא היה לו נשק שהוא קצת יותר חלש מהרסטי לייזר פיסטול, ועדיין זה נשק בין החזקים. לפי קיבלנו כסף, ולא שמתי לב, כי יש לנו כבר 1869. קאפס. זה... מסתבר שזה משימה יחסית טובה. I've got your pet, but I think you got to... go the worst of the משהו. Where I don't... go wedding rings, the couple went each other. Nice scarf all looked like heal well. Jack's still alive? Then we might live to see another day too. Oh yeah, he's alive and married. אוקיי, אז הוא התחתן עם מישהו? לא יודע. הנה, זה הפט שלנו. לא הבנתי בדיוק למה אמרו שהפט הזה נשוי למישהו. לא יודע, נראה לי טיפה מוזר. בכל מקרה, בואו נמשיך הלאה. אנחנו בחדר האחרון. יש לנו פה כמה אנשים לכסח. אני לא יודע אם הנשק של האש הזה הוא טוב כאילו. משום מה אני חושב שהנשקים האחרים קצת יותר טובים, אבל לא יודע, אני צריך לתת לזה קצת זמן. פשוט רואה שהוא יחסית מקבל הרבה דמג' הבחוץ' כזה, אבל לא יודע למה אלה פחות מקבלים דמג'. אוקיי, מתו. אולי אני צריך טיפה לאמן להם את הסטרנגף, במיוחד לבחור שכזה, לרוברט דווינסון. כי אמנם האג'יליטי שלו סבבה, אבל הכוח שלו הוא קצת נמוך, למרות שהכוח שלה גם לג'ודי דרייק נמוך, והיא לא... והיא מחזיקה מעמד כאילו, אז אני לא יודע בדיוק מה קורה פה. אוקיי, חדר גדול ריק עם הרבה לוט, זה טוב, הדבר הזה טוב, הייתי צריך אותו בשביל לעשות קרפטינג לאיזה נשק נדיר. בוא נהרוג קודם כל אותה. 2.5 דמג', 5 דמג'. יודעים מה? לא יודע למה זה לא לחץ לי מקודם, טיפה מוזר. הוא על הרמה, ויש לנו בטוטל כמעט 2500 קאפס מהמשימה הזאתי. זהו, אז אני מוכן לחזור הביתה. קיבלנו אז חיה. Return to Vault. נחכה שהם יחזרו לוולט, ובפרק הבא אנחנו נראה בדיוק מה זה מה זו החיה הזאתי. אני כבר לא זוכר בדיוק מה זה היה. מה היינו צריכים לקבל? אני תאורטית יכול לבזבז שתי ניוקה קולה ולהכניס אותם עכשיו לוולט, אבל בינתיים יש לנו פה לאנג' בוקס לפתוח. בעצם זה לא לאנג' בוקס, זה המיסטר הנדי הזה, שזה, לא יודע, זה אמור להיות רובוט או משהו? בואו נראה מה זה. מיסטר הנדי, always there to serve you. אוקיי, מיסטר הנדי. אני לא יודע בדיוק מה זה אמור להיות. אני כנראה צריך לתת את זה למישהו. אני כמעט בטוח שאני צריך לתת את זה למישהו. אני יכול אבל לראות מה זה עושה. אני אפילו לא יודע תחת איפה זה נמצא. וגם בוטל וקאפי באים לביקור.
אבל לא הבנתי, איפה המיסטר הנדי הזה? הוא רוקד. כל פעם שהוא רוקד הוא נותן לי ניוקה קולה. זה יחסית נדיר. אני כמעט בטוח שלמשל בביקור הזה הוא יותר לא ירקוד. מדי פעם אפילו הם מבקרים כמה פעמים ואני לא תופס ממנו ניוקה קולה, שזה מטורף. והבחורצ'יק הרוקד נותן לנו פה ושם קצת קאפס, שזה נייס. עדיין אין לי מושג איפה נמצא מיסטר הנדי הזה. אין לי מושג איפה הוא. הנה. הנה הוא. קולקט. מה, אבל איך אני... הנה, אוקיי. אבל מה המטרה שלו? מה הוא אמור לעשות? רשום עליו קולקט, יכול להיות שהוא אוסף רמות או משהו כאלה? בואו קודם כל ניתן לו שייכנס רגע לוולט. הנה, קולקט אוף וקולקט און. בואו נראה רגע מה הוא עושה. אני רוצה רגע לראות מה הוא עושה. הנה, הבנתי, הוא אוסף בעצמו את הלבלים ואת ה... את הזה של המים למשל והכל. הוא רוקד. אבל הוא רקד ונתן לי נתן לי קאפס. מה שנראה לי שהוא נתן לי קצת יותר קאפס. טוב, אז הבנתי, אז המיסטר הנדי הזה, מה שהוא עושה, הוא פשוט אוסף בעצמו את המים, את החשמל, שזה מגניב. אז נשאיר אותו בינתיים שם. עכשיו אני רוצה רגע לשלוח קבוצה למשימה. אני רוצה לעשות משימה, ויש לי את המשימה, זה דיילי קווסט סיינס אופרטיב. זה 4 שעות. זה קווסט שלא יהיה לי יותר, והוא נותן לי שתי ניוקה קולה ואת הדברים האלה שאני לא יודע אם זה בלופרינט או משהו. יש את הוויקלי קווסט פליי טו ווין, נותן לי 4 ניוקה קולה. טוב, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני רוצה את הקבוצה הזאת שיש לנו אותה כאן, אני רוצה לשלוח אותם למשימה חדשה, ואני חושב שאני אשלח אותם, אני רוצה איזושהי משימה. Go hunting for... זה אני לא יודע, לא בא לי כל כך את המשימה הזאתי. אני רוצה משימה עם הרבה קאפס. יש את המשימה הזאתי, Steal some spices from a band of riders, שכבר עשינו כמה משימות. בואו נשלח אותם לזה. זה גם ייתן לי בלופרינט של משהו, גם ייתן לי שתי ניוקה קולה, וגם ייתן לי 1900 קאפס. אז בואו נשלח אותם. אנחנו נשלח את האנשים הקבועים שלי. אנחנו נשלח את ג'ון דיי. אנחנו נשלח את האטר ווילסון, ונשלח את נייתן ווד. אני אשלח אותם עם נשלח אותם עם 15 חיים, ונשלח אותם עם 10 נגד קרינה, וזהו. בוא נעשה סטארט סטארט קווסט. יש לנו פה התקפה של אחברושים. אלה בטח ייכסחו אותם יחסית מהר, למרות שהם מופיעים בהרבה מאוד חדרים עכשיו. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לעשות, אני רואה שיש לי פה מלא אנשים שמחכים להיכנס לוולט, ואם אני לא טועה... בעצם אני לא יכול לבדוק את זה עכשיו. רציתי לראות כמה אני צריך אנשים בשביל לפתוח את החדר מים החדש, כי אני רוצה כבר להתחיל לבנות את החדר המים החדש כאן. אז בואו רגע נחכה שהם ינצחו את החולדות האלה, או החברושים האלה. אוקיי, אז אנחנו צריכים 80 אנשים בשביל לפתוח את ה-Water Purification. אז בואו נכניס...
זה בסך הכל עוד 5 אנשים, יש לי 6 אנשים שזה. אני אכניס אותם בינתיים סתם לחדרים האלה שאני בינתיים לא יודע מה לעשות איתם. נכניס אותם לסטוריג'. אחר כך אני אתן להם מקומות אחרים לעבוד בהם. זה בינתיים שאני לא יודע מה לעשות איתם, אז אני זורק אותם בחדרים פה של הסטוריג'. יש לי פה עוד אחד, עוד בן אדם אחד שמחכה להיכנס, אני לא אכניס אותו עכשיו. כי בינתיים יש לי 80 אנשים, בואו נעשה רגע אנלוק לזה. Water Purification. בואו נבנה אותו כאן למטה, מתחת לחדר הזה. מעניין אבל כמה הוא נותן לי להכין... סטוריג' 50 מ-50 סטוריג' בחדר הזה כמה? 300. אני רוצה רגע לבנות אותו במלואו, ואני רוצה לראות מה הוא בדיוק עד כמה יצור של מים הוא יכול להכין, ועד כמה הסטוריג' המקסימלי שאני יכול, כי אני רוצה אולי להעביר את האנשים האלה למטה ואז להחליף את החדר הזה אחר כך. אז בינתיים הוא מייצר לי 35 שהוא לא משודרג, וזה 40, זאת אומרת זה כבר יחסית משתלם, כי שוב הוא לא משודרג עדיין. אחרי שאני אשדרג אותו הוא נותן לי יצור של עוד 11, זאת אומרת הוא כבר יעבור את ה-40. פה יש לנו 300 סטוריג', בחדרים האלה הסטוריג' הוא קצת יותר נמוך, אבל היצור הוא יותר גבוה. אני חושב שאני אתחיל להעביר אותם לפה, ו... אני רוצה רגע לראות מה בדיוק יהיה פה, כי אני רוצה גם להרוס את החדר הזה עוד מעט. ולבנות עוד חדר מים חדש. אני לא הכי צריך... עוד חדרים, אבל בכל מקרה. בואו רגע נעביר אותו גם. ללמטה. אם אני ארצה להרוס את החדר הזה הוא ייתן לי רק 300 קאפס. בשביל לשדרג את החדר הזה אני צריך 6,000 קאפס שעדיין אין לי. אני חושב שאני בינתיים אשאיר אותו זמנית רק בשביל שייתן לי סטוריג' פה כאילו עד שאני אשדרג את זה. הבחורצ'יק הזה, בוא נראה מה קורה איתו. אני חושב שעוד איזה שתי רמות או שלושה רמות הוא נראה לי שהוא יגיע למקסימום באג'יליטי. עכשיו רגע, לא ראיתי איזה נשק יש לו. יש לו את הסנייפר, אני יכול להביא לו משהו יותר טוב? לא, אין לי כרגע משהו יותר טוב. אבל אני רוצה רגע לראות אם אני יכול להכין איזשהו נשק שהוא יהיה נשק שהוא יהיה יותר חזק מהנשק הזה, שזה 10-14. אז בואו ניכנס רגע לכאן, נעשה רגע קראפט, אני ארד הכי למטה, נראה מה אפשר לייצר כאן. 7-9, יש לי משהו קצת יותר גבוה, יש לנו מרגל חברים. הנה, ראיתי אותו. אני רציתי להכין את הפלזמה הזה, שכחתי איך קוראים לנשק הזה. זה 14-16, זה דווקא נחמד. אני לא יודע אם שווה לי לעשות את הנשק הזה, או ששווה לי לחכות, למשל לנשק... הפליימר הזה. למרות שחסר פה את ה... את הדבר הזה בשביל זה. ופה אני צריך 2 בשביל להכין רסטי פלזמה רייפל. Required recipe, כל אלה אנחנו עדיין לא יכולים להכין. טוב, בינתיים אני אשאיר את זה ככה נראה לי. נשאיר אותו עם נשק 10-14. טוב, אז אלה הולכים למשימה עוד 4 שעות, אנחנו נפגוש אותם בפרק הבא. אלה חוזרים עוד שעתיים. אני מתפתה להשתמש בניוקה ולהביא אותם בחזרה לוולט. אני לא יודע, אני ממש מתפתה לעשות את זה. אתם יודעים מה? בואו כן נעשה את זה. בואו נקבל אותם לוולט עכשיו. זה שתי ניוקה קולה,
הם ייתנו לי 2400 כסף ויתנו לי כמה נשקים, ואז אני אוכל לשלוח אותם ישר לעוד משימה. אז בואו נעשה רגע קונפירם. ואני יכול ישר לעשות קולקט, כי יש לי מלא מקום. בואו נראה מה יש לנו כאן. זה נראה לי איזה שהם סקינים לחדרים או משהו כזה. הנה, הם בדיוק חזרו עכשיו. ויש לנו חיה אחת לפתוח. בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו בחוצ'יק חמוד. בלק לב. מינוס 8% טריינינג טיים. אתם חושבים מה אני חושב? אני יכול להביא את זה לבן אדם הזה, ומה שקורה שהזמן האימון שלו יהיה יותר מהיר. כלומר, אני אוכל כל פעם לשים את הכלב הזה לבן אדם שאני רוצה לאמן אותו ממש מהר, ואז ייקח לו פחות זמן להתאמן. אתם רואים, זה כבר ירד מ-8 שעות ל-7 שעות. 7.5 כאילו. בחצי שעה פחות. זה נחמד. עכשיו, החבר'ה שחזרו מהמשימה, אני רוצה לשלוח אותם, יש לי רעיון אפילו יותר טוב. במקום לשלוח אותם למשימה, אני אשים אותם לאימון, ובשביל זה אני צריך מקום כאן, ויש לי פה שתי אנשים שהם כבר במקסימום באג'יליטי, אני אוכל להעביר אותם לחדר הזה פה של האוכל, לגרדן. אז בואו נעביר אותה לכאן. ונעביר גם אותם לכאן, ואז אני אוכל לקחת את הבחוצ'יק הזה, לאמן לו את האג'יליטי, וגם את הבחורה הזאתי נוכל יהיה לשים אותם כאן, ופשוט נאמן להם את האג'יליטי עד למקסימום. הייתי גם שמח לאמן להם את הכוח, את הסטרנגת. למשל, לג'רמי פאוול חסר לו רק לאמן את האג'יליטי. לג'ודי דרייק, לעומת זה, היא צריכה גם סטרנג וגם אג'יליטי. והבחור שכזה צריך רק אג'יליטי. עכשיו, פה בחדר החשמל, יש לי מקום לשני אנשים. אז אני אשים אותם כאן, כי אלה כבר ברמות המקסימליות. אין טעם להחזיק אותם פה בינתיים. אני גם שמח שהמדדים שלי הם, כפי שאתם רואים, במקסימום. השמחה בוולט היא יחסית גבוהה, אנחנו על 92%. אז יש לנו התקדמות ממש טובה. אז הקבוצה הזאת היא פה מתאמנת, הקבוצה השנייה, או יותר נכון הקבוצה הראשונה, הלכה למשימה. ויש לנו את רוברט דווינסון, שאני גם רוצה לאמן אותו, את האמת. רגע, יש לי מקום פה? לא, אין לי מקום בחדר הזה. אז בואו ניקח את הרוח רפאים הזאת, נשים אותה בגרדן, ונביא את רוברט דווינסון להתאמן. גם נאמן לו את האג'יליטי. יש לי כבר, מבחינת האנשים פה, יש לי שלושה אנשים ויש לי עוד בן אדם אחד אקסטרה, שאני יכול בעצם כבר לעשות כוח תקיפה מספר 3. לאט לאט להתחיל לבנות כוח תקיפה מספר 3. למשל, אני אוכל לקחת אותה בהמשך, ו... למשל, להביא לה את הנשק הזה, או את הנשק הזה, את הרסטי גז רייפל, לג'ודי דיי. בוא נביא לה את זה עכשיו, היא תהיה, נראה לי, מהכוח התקיפה השלישי. אני אתן לה כריזמה אג'יליטי. בוא ניתן להם משהו של סטרנגף. פרספשן, סטרנגף. אני רוצה משהו עם הרבה סטרנגף. יש לי? יש את המיליטרי, או, אופיס, משהו הזה. סולג'ר יוניפורם. טוב, בינתיים אני יכול להביא לה את זה. זה ייתן לה יחסית את זה. אז בעצם יש לי כבר כמעט כוח תקיפה שלישי. אם אני אתן לה את זה, אז אפשר יהיה להגיד שיש לי כוח תקיפה שלישי. אבל אני לא אוכל לשלוח שלושה אנשים למשימות עד שהאוברסירס אופיס לא יהיה בעוד רמה מעל. ואת האמת, אני רוצה רגע לראות כמה כסף אני רוצה, כאילו, יותר נכון, כמה כסף צריך בשביל לשדרג את האוברסיר הזה. רגע, אנחנו צריכים לכאן, אנחנו צריכים 15,000 בכסף, כאילו בקאפס.
ואז אני אוכל לשלוח שלושה קבוצות של אנשים למשימות. תחשבו איזה מטורף זה יהיה. וזה מה שאני רוצה לעשות עכשיו, אני רוצה להתקדם עם המשימות עוד יותר מהר. אז אנחנו צריכים להשיג עוד 10,000 קאפס, אז אנחנו נתחיל לשמור את הכסף. לאט לאט נגיע ל-15,000, ייקח לנו כנראה כמה פרקים לעשות את זה. ואז אני אשדרג את זה, ואז יהיה לנו כבר כוח תקיפה שלישי שאנחנו נוכל לבנות, שהם בדיוק עכשיו מתאמנים שם, וזה יהיה ממש מטורף. אז זהו חברים, אנחנו נסיים פה ליום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.